ברוכים הבאים לאסותא. בבית החולים אסותא מתבצעים מדי יום עשרות ניתוחים לילדים עד גיל 14 בתחומים שונים. ביום הניתוח יש להביא את כל הבדיקות שביקש הרופא, כולל הסכמה לניתוח. ניתוחי ילדים הם ניתוחים שמרביתם נעשים במסגרת של אשפוז יום, ניתוחים קטנים. הילד מגיע בליווי של ההורים שלו לאשפוז, שעה בערך לפני הניתוח, אחרי מספר שעות של צום. ניתוחים יותר מורכבים דורשים שהילד יישאר להשגחה באשפוז אחרי הניתוח, לפעמים ל-24 שעות או יותר לפי הצורך. בדלפק הקבלה תפגוש אתכם אחות, תוודא שכל הפרטים נכונים ותיתן לילד צמיד זיהוי. האחות תיתן לכם פיג'מה ותשלח אתכם להמתנה במחלקה. בגד לילד, נוריד לו את כל הבגדים, עשינו פיג'מה. במחלקה יפגוש אתכם מרדים שיספר על תהליך ההרדמה המיוחד לילדים. אצלנו מי שמבצעים את ההרדמה הם מרדימים מומחים בלבד. מספר הילדים שמנותחים פה הוא רב מאוד. כל ילד שנכנס להרדמה אצלנו, אנחנו מאפשרים להורה להיכנס איתו לחדר הניתוח, להיות שותף בתהליך הזה של המעבר מערות לשינה. ההורה יחתום על טופס הסכמה לניתוח והרדמה. שלום. לפני יציאה לחדר הניתוח, אחות תבדוק שוב כי כל המסמכים וההסכמות קיימים ומתאימים לילד המנותח. אנחנו מנסים שהילד יתנתק כמה שאפשר, פחות מהסביבה הטבעית שלו. דהיינו בליווי של ההורים קודם כל, ולכן גם באזור המתנה יש משחקייה. למעשה, עד שנכנסים לחדר ניתוח בליווי ההורים, אז בצוות הם יכולים לשחק ולצייר ו... כדי להנעים את זמנם ולהרגיש בסביבה הכי טבעית שאפשרי. אנחנו מאפשרים לילד להירדם תוך כדי זה שהוא נושם גז, שהוא גז שמרדים אותו מתוך מסכה. רוב המרדימים ינסו לעשות את התהליך הזה קל, נינוח ולפעמים אפילו משעשע ככל שניתן. בזמן הניתוח ימתינו ההורים בחדר ההמתנה. במקום נמצאת מתאמת משפחות שתוכל לעדכן את המשפחה בתום הניתוח. לאחר הניתוח יעבור הילד למחלקת התאוששות. בשלב זה יקראו ההורים לגשת אל הילד על מנת להיות לידו לכשיתעורר. ילדים מתעוררים מהר יחסית. לעתים, כתופעת לוואי של ההרדמה, ילדים מתנהגים בחוסר שקט ובכי שאינו נובע מכאב אלא מהשפעת ההרדמה. בתום ההתאוששות יוחזר הילד למחלקה להמשך מעקב למספר שעות. במידה ומדובר בניתוח להסרת שקדים, יעבור הילד למחלקת אף אוזן גרון בבית החולים. במחלקה ישהו הילדים בין שעתיים לארבע שעות, תלוי בסוג הניתוח אותו עברו. במקום ניתן למצוא אוכל, משחקים, DVD ופעילות שמיועדת לילדים בגילאים שונים. באסותא ניתן למצוא רופא 24 שעות ביממה העומד לרשות המחלקה. בתום זמן השהייה יקראו ההורים את ההנחיות להמשך הטיפול כפי שקבע הרופא, והצוות במקום ידאג לוודא כי הדברים הובנו. תודה רבה. שלום. מאחר שילדים מתאוששים מהר מאוד, אז אנחנו גם מבקשים שהם יהיו מספר ימים בבית בהשגחה צמודה של הורים או בני משפחה. ולאחר מכן, תלוי בניתוח, הם צריכים להיזהר או להימנע מפעילות גופנית מאומצת, אימונים, חוגים וכולי, למספר שבועות. הילד גם מוזמן לביקורת אצל הרופא המטפל, בדרך כלל שבוע, 10 ימים אחרי הניתוח, ולפי הצורך בהמשך גם יכול להיות חודשיים ושנה. צוות אסותא עומד לרשותכם בכל שאלה או בעיה. אנו מודים לכם על שבחרתם בנו ומקווים שתרגישו טוב.